מה ההבדל בין סוס פרה וסוס פוני לבין קאיה? תפסיקי ללכת אחריי כבר. שבי, תושיבי אותה. תושיבי אותה. קדימה, תקפיצי אותה. תזיזי את השלט. נו, תרים את זה. לא, פרני, לא מרשה. זה משפחה הזאתי. יעלי, מה את אוכלת? ביצה. בטח לא בא לך, נכון? קאיה תרצה. נכון? בואי. בואי. אין שום סרטון. לא שאיר אותה, את זה, אמא? מה? איזה סרטון את עושה? לא, כמו שעשינו. שפה אני אשפחת? לא. זוזי. נו, תעשי לה. אפ קאיה. קאיה, קאיה. קאיה, קאיה אליי. קאיה אליי. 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 שבי. שבי. ארצה. איה. תכף תלם אותי ככה מקרוב עם האף.